ובארץ מסתובבים אז שירים רבים, שירים אופטימיים מאוד, מבטיחים מאוד. פה נחיה ופה ניצור, חיי זוהר, חיי דרור. דוקטור בן יהודה, כיצד נולד השיר פה בארץ חמדת אבות המפזר את ההבטחות הללו? כן, אני נהנה משאלתך ואענה מהסיפור. הורתו ולידתו של השיר היה טיול הגימנסיה הרצליה בשנת 1912, לגליל העליון. לפני שיצאנו לטיול, אסף אותנו המורה קרצ'בסקי לאולם הגימנסיה, ואמר, הוא רוצה ללמד אותנו שיר, אולי ימצא חן בעינינו ויהיה לנו מה לשיר בטיול. הביא לנו שיר, המילים של ישראל דושמן, היה אחד המורים האהובים מאוד בגימנסיה, והמנגינה הוא שתק. של מי זה? וניסה לשיר. בתחילה השיר לא נראה לנו, הוא בעצם כתוב בסולם מינורי, ונראה לנו עצוב יותר מדי. אבל לאט לאט הופיעו שם מילים שהן בעצמן שמחו את המילים. שיר הוא שיר, שיר שיר, ניר הוא ניר, ניר ניר, גיל הוא גיל, גיל הוא גיל. אגב, עכשיו מהפכים את השורות ולא נכון. ולאט לאט נמשכנו אל השיר, וכשהחזרה נגמרה, ישבנו כשעה, כל העולם שר בהתלהבות את השיר. והוא נהפך לשיר שמח. הורתו של השיר הוא שיר עצוב. הוא התפרסם בעיתון ביידיש, ושמו היה גולס מרש, כלומר מרש של גלות. והמילים האלה היפות, שיר הוא שיר, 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 שם היה אימר גי, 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 אימר וי, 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 וכן הלאה. לכן, איך מתגלגלת הגלות לגאולה. יצאנו באותו שבוע בקרונות פשוטים, רתומים לפרדות, למטולה. והנסיעה שנמשכת היום בערך 3.5 שעות, נמשכה אז 6 ימים רצופים. עד שהגענו למטולה אחרי התנפלויות ערבים וכן הלאה. באמצע הדרך היינו בראש פינה. בראש פינה קיבלה אותנו יפה, היה בית ספר מפואר אז בראש פינה. ושם יצאנו ברגל לסיור בסביבה. יצאנו עם השיר הזה, ולאט לאט הייתה התלהבות כזאת, נספחו אלינו גם כל הנוער של ראש פינה, וכשחזרנו אחר כך בעלייה למושבה, הייתה התלהבות של השיר הזה, שקשה לתאר את ההתלהבות הזאת. עליי להגיד לכם כי כעבור שנה לא יותר, שרה כל הארץ פה בארץ חמדת אבות. ולא עברו שנים רבות בכל הגלות היהודית ובכל העולם שרו פה בארץ חמדת אבות.